אף אחד פה לא רוצה מלחמה, אבל אנחנו רוצים שתהיה הקשבה לתרחישים שיש בעם, לא בצורה אלימה, אלא ממש ממקום של הסבת תשומת הלב לעם. וכשאתה מאוד מאוד עסוק בראש באסטרטגיה של איך לכבוש ואיך להציל אפילו, כי היצר ההישרדותי הזכרי הוא באמת מאוד מאוד בראש. יש משהו בהישרדות שהוא מוריד אותך לפעמים למקום של הלב, לעשות קצת חשבון נפש. אני מרגישה שאנחנו נוגעים במקום קצת דומה למה שגנדי עשה, שהוא פשוט בחר בדבר היחידי שהוא לא יפגע באחרים, שזה בגוף שלו. שביתה הצרכנית, אין מה להשוות אותה לגנדי, כי בואו, אנחנו לא באמת סובלים מלא ללכת יום אחד לסופר או לא לקנות נעליים. אם נחליט שאנחנו יושבים בבית ולא יוצאים לעבודה, זה כבר משהו אחר.